מצמצם. כלומר, מנקה, מסיר ברות, יש יותר בהירות. כשיש יותר בהירות, התודעה הבהירה יכולה לעשות את העבודה. תודעה שהיא לא בהירה, יכולה לחלום לעשות עבודה. רק לא לעשות את העבודה. היא לא מצליחה. כי היא מבולבלת. היא בתגובה. היא מזוהה עם המחשבות כאלה הן אמיתיות. זה אומר, יש נחש. ועכשיו אני עסוק. איך אני הולך להיפטר ממנו? איך אני בורח ממנו? ומה שקורה, כל מקום שאני הולך הוא מופיע. ואני מנסה להרוג אותו, אז הוא נעלם ומופיע מחדש. למה? כי זה תעתוע. זה רק רעיון דמיוני. אז אי אפשר להרוג רעיון. מופיע, נראה אמיתי, ואז רעיונות אחרים בתגובה לזה, גם הם נראים אמיתיים, ועכשיו אני מנסה להיפטר מרעיון שכבר איננו. הוא כבר נעלם. ואז, בגלל שהוא במאגר, הוא עולה עוד פעם. ואת אותו תהליך אני מתחיל מההתחלה, בלי לשים לב בכלל מה קורה בתוכי. לא סתם כנראה אומרים את סוד הצמצום, כי אולי באמת בשביל לדעת את הצמצום אתה צריך לפתור את הסוד שזה הידע. אולי. זה עוד רעיון. אני לא יודע, אני לא כל כך, הטרמינולוגיה, זה רק טרמינולוגיה, יכול להיות. לא העמקתי מספיק לביטוי הזה, כמו שהוא נאמר. רק יותר זה פחות ופחות, זה הרבה. זה יותר. יותר מחשבות, פחות ריכוז ומיקוד. יותר מיקוד, פחות מחשבות. יותר מיקוד, יותר בהירות. יותר מיקוד, יותר נוכחות. יותר מיקוד, המחשבות נעלמות. ואז המיקוד שלבדו קיים בעצמך, הוא לבדו נמצא, נשאר. אז זה התהליך שנראה, שקורה לתודעה. Okay.